תתנו לי סימן שאפשר להתחיל. אורחים יקרים, הערב הזה הוא ערב מיוחד למשפחה. אנחנו חוגגים את טקס גזיזת שיער ראשו של החתן שלנו אליעד ישראל. תנו לו קצת כפיים. כן, לעשות שביל בבקשה, כל הקהל קהל אנשים. ערב טוב, אורחים יקרים. תעשו המון כפיים לאליעד ישראל, שהיום ברגע המרגש הזה חוגג את טקס החלקה. הוא כבר לא ילד קטן, כבר חוגג 3. ברגע הזה, לפני שנכניס את אליעד ישראל ונעשה את הטקס, אנחנו נתקע בשופר, וידוע ששופר פותח שערי שמיים. ברגע הזה שהשופר, שאתם תשמעו את כל השופר, זה זמן לבקש כל מה שעולה על רוחכם. נברך את אליעד ישראל שיגדל ויזכה להמון בריאות, תגידו אמן. הרבה נחת להורים, שיזכה לגדול לתורה לחופה למעשים טובים, ושכל מה שיעשה יצליח. וברגע הזה גם נזכור את סבא הגדול של אליעד ישראל, מרדכי בן לאה, שזה לעילוי נשמתו, ושבעזרת השם גם החטופים יחזרו לשלום, אמן, והחיילים היקרים שלנו יחזרו לשלום, וסבא ישראל גם, בן שחר, שיהיה לעילוי נשמתם. אז אתם מוזמנים להצטרף אלינו בברכות עם השופרות ולקבל את אליעד ישראל. בבקשה. זה הזמן לתת מחיאות כפיים לחתן הזה. תראו כמה הוא יפה וכמה הוא מתרגש. אני אספר לכם, קהל נכבד, שאת הטקס ינהל המוהל המכובד יהודה מחפוד, שהיום עושה סגירת מעגל קטנה. הוא גם עשה את הברית של אליעד ישראל.
והוא יהיה אורח הכבוד גם בבר מצווה בעזרת השם. וגם בחתונה, כמובן. אורחים יקרים, קצת מחיאות כפיים לחתן שלנו. ביחד ישראל! עושים כפיים, כולם ביחד. ברשות הקהל אני מבקש קצת שקט, מעביר את המיקרופון לכבוד המוהל יהודה מחפוד, בבקשה. בבקשה. ערב טוב, תדעו לכם שעושים חלקה בשעות הערב, האתגר הגדול זה להתמודד עם החתן שלנו. בשעות הערב הקטנים הם קצת עם פחות סבלנות, אז אנחנו קודם כל נעשה את מה שקשור לילד ואחר כך אנחנו נעשה את מה שקשור לשמחה הגדולה. הורים היקרים, אבא ישי, אמא לירז, לשים את הטלית על הכתפיים ביחד עם הסנדק. סוס תסיס באדוני ותגל נפשי באלוהי כלבישני בגדי ישע. מועיל צדקה יתרני כי חתני חיים פאר וככלה תהדר כלאה. אני רוצה קודם כל במעמד נרגש זה, יוצא לי לעשות בריתות, אבל להתיידד בלב ובנפש להורים מיוחדים זה ישי ולירז. הם נכנסו לי עמוק ללב. כשלירז התקשרה אליי, אמרה לי יש חלק, אמרתי לה אני בוודאי, איפה? רק תגידי איפה, איזה יום אני מתייצב. והשמחה שלי גדולה עד השמיים. הורים כאלה יקרים, יש להם את הכלים שהם קיבלו מההורים לגדל את הנכד היקר ואת הבן היקר. והזוהר הקדוש אומר, גם אם אין לנו אחד מבני המשפחה שנמצא כאן, הוא נמצא איתנו כאן ברוחו ובנשמתו בזמנים הרגעים והמרגשים בחיים שלנו, שזה בשמחות שלנו. והנה אנחנו נמצאים כאן בחלקה. אני רוצה קודם כל לכבד את ההורים היקרים, לברך שהחיינו על הבגדים החדשים, על המעמד המרגש, יחד ההורים היקרים. לא, תקרא בספר. ברוך אתה, אדוני
אלוהינו מלך העולם, שהחיינו, סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, סימן טוב. עכשיו החתן שלנו יגיד שמע ישראל וכולם נגיד אחריו. אנחנו נעשה עכשיו את גזירת החלקה לשמור את מנהג ישראל. כתוב שאברהם אבינו עשה שמחה ביום יגמל את יצחק. אחד הפירושים, מה זה ביום יגמל את יצחק? ביום שהוא נהיה בגיל 3, שזה החלקה. אנחנו קודם כל נכבד את הסבא בברכת כהנים, אבל לפני כן יעשה גזירה קלה. אמא ביקשה לשמור על השיער, היא קשורה אליו מאוד. לשמור על הקצה. תסתכל על המצלמה, כולם בחיוך. איפה הכפיים לסנדק שלנו? מזל טוב, מזל טוב. עכשיו ברכה לילד, ברכת כהנים, ברכת כהנים לנכד ולכולנו יחד. לא, עם הטלית של הקטן, שים על הראש שלו. מצוין. יברכך אדוני וישמרך, ויאר אדוני פניו אליך ויחונקה. יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. ושמנו את שמי על בני ישראל ואני אברכם. ובנים לבניך שלום על ישראל, ובנים לבניך שלום על ישראל. עכשיו אני מביא לך את המטבעות האלה. רגע, אתה רואה את המטבעות? אתה עכשיו, איפה השקית של התהילים? היה פה, מי לקח אותה? תביאו לנו. הנה. אתה עכשיו מתחיל לעשות מצווה. אתה יודע מה המצווה שאתה עושה עכשיו, צדיק? אתה שם כסף לצדקה, לעניים, ואתה בבית תכניס את זה בקופת צדקה, וזה זכות הצדקה תשמור עליך, כמו שכתוב, צדקה תציל ממוות. יופי. תחזיק את זה יפה, תחזיק את זה חזק, שלא ייפול לך. ואינו מלכנו, אלוקינו בורא עולם, ובעניינו תן אהבת חינם, מצמלת, וזנה לחבור, על המלך, שתזמר בעצמו, ואינו מלכנו, מזל טוב, בשנה טובה ומוצלחת. מוריי ורבותיי, אנחנו סיימנו. אני רוצה להגיד את התפילה שאומרים בטקס המעמד הזה. אפשר להוריד את החופה. יהי רצון מלפני אבינו שבשמיים, שייתן בליבנו אהבתו ותהי יראת אדוני על פניך.
כל ימי חייך שלא תחטא ויחשכך בתורה ובמצוות. לבך יהגה תבונה, פיך ידבר חוכמות, ולשונך ירחיש רעננות. עיניך יאירו במאור תורה, ופניך יזירו כזוהר הרקיע. שפתותיך יביעו דעה, וכליותיך תעלוזנה מישרים. פעמיך ירוצו לשמוע דברי עתיק יומין, ויקוים בך. והיה כעץ שתול על פלגי מים, אשר פריו ייתן בעיתו, ועלהו לא ייבול. וכל אשר יעשה יצליח, וכן נחה עליו רוח אדוני, רוח חוכמה ובינה, רוח עצה וגבורה, רוח דעת ויראת אדוני. וייתן לך בנים ובנות, צדיקים וצדיקות עוסקים בתורה ובמצוות כל ימיהם, ויהיה מקומך ברוך, ויזמין לך פרנסתך בנחת וברווח, מתחת ידו הרחבה. פרנסה שתהיה פנוי לעבודת אדוני, ויתמיד בריאותך, ותיכתב תמיד לחיים טובים וארוכים בתוך שאר צדיקי עם ישראל. מוריי ורבותיי, עם השמחה הגדולה שיש לנו כאן, אנחנו לא שוכחים את החיילים שנמצאים בכל הגזרות. בעזרת השם כולנו נגיד שני פרקי תהילים ונתפלל להצלחתם. ילד יהודי שבגיל 3 יודע להגיד שמע ישראל, זה מה שנותן לנו את הכוח האמיתי. כשאנחנו נמצאים בצבא, לפני שאנחנו יוצאים לקרב, יצא לי לפגוש חיילים שזה המפגש האחרון שהיה לי איתם. ומה הם רצו להגיד לפני יציאה לקרב? שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. חלקם דתיים, חלקם לא דתיים, אבל כולם עם לב חם יהודי, גם אם הם לא יהודים. הלב היהודי הוא זה שנותן לנו את הכוח, את המוטיבציה, את רוח הלחימה, נותן לנו את הכוח לכל עם ישראל שנמצא בכל מקום להצליח. אני מברך את ישי, האבא, את לירז האמא המסורה, את הסבתא הגדולה, סבתא אסתר, שאלה רפואה שלמה, והיא לא הצליחה להגיע, אסתר בת בתיה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לה רפואה שלמה, אמן. ובעזרת השם כולנו יחד נתפלל על שלום החטופים ונזכה באמת להרגיש אותם. אם ניתן חוות דעת מה צריך להיות איתם, זה לא יביא אותנו לשום מקום, אבל אם באמת ננסה להרגיש אותם, להתחלף איתם אפילו בראש לכמה דקות, זה היהודי האמיתי, שאדם ינסה להרגיש את השני. בעזרת השם אנחנו נגיד שני פרקי תהילים ונמשיך עם השמחה הענקית והגדולה שנמצא כאן. שיר המעלות, תשא עיניי אל ההרים, כולם ביחד איתי. מאין יבוא עזרי, עזרי מעם אדוני עושה שמיים בארץ. אל יתן למוט רגליך אל ינום שומריך. הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל. אדוני שומריך, אדוני צילך על יד ימינך. יומם השמש לא יכה קו הירח בלילה. אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. אנחנו רוצים להרגיש מה שהחטופים נמצאים במעמקים. שיר המעלות, שיר המעלות, ממעמקים קראתיך אדוני. אדוני שמע בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני. עם ארונות תשמור יא אדוני מיעמוד, כי ממך סליחה למען תברך. כי ממך סליחה למען תברך. קיוויתי אדוני כי בית נפשי ולדברו אכלתי נפשי. לאדוני משומרים לבוקר, שומרים לבוקר. יחל ישראל אל אדוני, כי אם אדוני החסד והרבים מפדות, והוא יפדה את ישראל מכל עוונותיו. אחינו כל בית ישראל הנתונים בצרה ובשביה, עומדים בין בים ובין ביבשה, מקום ירחם עליהם ויוציא אותם מצרה לצוקה. בעזרת השם בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן.
הדי-ג'יי שלנו יכול להמשיך עם השירים, להמשיך את הטקס המפואר. מזל טוב לכל מי שהגיע, כולם תהיו ברוכים, האורחים העיקריים, כל מי שטרח והגיע לשמוח יחד עם ישי ולירז. בעזרת השם שתראו הצלחה בכל מעשה ידיכם. עם ישראל חי! Mira, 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 mira.